אז שלום לכם, וכיף לי שהצטרפתם אליי. שמי רחלי בסון, אני מורה ממגמת הנדסת מכונות, שהיא מגמה של הנדסת מערכות ממוחשבות, מגמה שלומדים בה הרבה מאוד אודות התחום הטכנולוגי המתקדם. אנחנו כרגע נמצאים במקצוע, נלמד מקצוע שמשותף לכל ההתמחויות, מקצוע שנקרא הידראוליקה, שעוסק במכונות שמערבות בתוכם נוזלים. בואו נראה איפה אנחנו בחומר הלימודי. תביאו דף ועט ובואו נתחיל. מקווה שיהיה לנו כיף ביחד. התחלנו. אז עד כאן התעסקנו במכניקת זורמים, דיברנו על מונחי יסוד, דיברנו על הידרוסטטיקה, הכרנו מה זה נוזל שהוא במנוחה. לאחר מכן התקדמנו והמשכנו להידרודינמיקה, שזה הנוזל שהוא בתנועה. דיברנו על נוזל שהוא בתנועה בעולם אידיאלי עם משקפיים ורודות, שאנחנו לא מפסידים דבר כאשר הנוזל עובר מקצה אחד לקצה שני. לאחר מכן התייחסנו להפסדים, נתנו להם את הכבוד המגיע להם. דיברנו על הפסדים מקומיים בעקבות רכיבים עם טבלה של ערכים של מקדם K. דיברנו על דיאגרמת מודי, איך אנחנו באמצעותו, כאשר הזרימה היא טורבולנטית, מוצאים את F, המקדם חיכוך. דיברנו על ריינולדס, שהוא קובע, הוא הקריטריון, האם אנחנו בזרימה טורבולנטית, מערבולית, או זרימה למינארית, שהיא זרימה שהיא שכבתית, מקבילה ושקטה. וכעת אנחנו מתקדמים למערכות הידראוליות. ואנחנו נדבר היום, בעיקר, אנחנו על קריאה של סכמות. אנחנו צריכים להבין איך המערכות בנויות, ומה, איזה רכיבים יש בהם. אז בחלק הזה אנחנו נלמד על זיהוי של סימונים סכמטיים, קריאת סכמה של מערכת הידראולית וחישובים במערכת הידראולית. אז החלק הראשון, סימונים סכמטיים וזיהוי רכיבים. מהם סימונים סכמטיים? חשיבות של יכולת קריאת סכמה של מערכת הידראולית. סימונים סכמטיים מאפשרים העברת ידע, אודות שם, עיקרון פעולה ומבנה של רכיבים אשר מיוצגים על ידי סמלים גרפיים. בסיס ידע של יכולת קריאת סימונים סכמטיים מאפשר ניתוח של תקלות קיימות במערכות ההידראוליות, מיקום וסיבת תקלה אפשרית. מכאן היכולת למנוע תקלות ולשפר את המערכת. לפנינו בצד שמאל, כן? בצד שמאל יש לנו מערכת הידראולית. כרגע זה נראה מעין סמלים מוזרים, אבל אנחנו תכף ניתן להם משמעות באמצעות כך שנזהה קודם כל מה כל רכיב ורכיב. אז נתחיל עם שסתומים לבקרת ספיקה ולחץ. שסתומים לבקרת ספיקה וזרימה נראים באופן הבא. יש לנו כאן סימון של שסתום בקרה של ספיקה, אנחנו רואים כאן את החץ, שזה פיקוד ידני שהסימול שלו מופשט. יש לנו כאן פיקוד ידני ופיקוד מכני. אתם רואים כאן, זה מעין כפתור של יד והנאה. יש לנו כאן ספיקה שנשארת קבועה, למרות שיש שינויים בלחץ. מחובר במקביל עם יציאה למיכל. יש לנו כאן שסתום שנקרא שסתום על חוזר. שסתום על חוזר, או כפי שהמורה שלי להידראוליקה הייתה מכנה, קוראים לזה שקה. שסתום כיוון אחד. הכוונה שהזורם נוזל לכיוון מסוים והוא לא חוזר אחורנית, ומכאן השם שסתום על חוזר. בואו נמשיך. יש לנו בעל פיקוד מונע את סגירת השסתום, ויש לנו בעל פיקוד מונע את פתיחת השסתום. יש לנו חד כיווני עם צמצם, זאת אומרת יש לנו שליטה על הספיקה, ויש לנו שסתום בורר. שימו לב לשסתום הבורר. שסתום הבורר יש לי פה מעין גולה, שכאשר אינה לכיוון מסוים, כן? כאשר היא נעה לכיוון מסוים, זאת אומרת שהנוזל יכול לזרום רק בכיוון הנגדי, כי מצד השני לה, לחזור דרכה הוא כבר לא יוכל. בואו נמשיך. יש לנו שסתומים לבקרת לחץ. שסתומים לבקרת לחץ, יש לנו את הווסת לחץ, ווסת כללי, שסתום פריקה, שסתום ביטחון לשחרור לחץ, שאנחנו קוראים, ידוע גם כפורק לחץ וגם כשסתום ביטחון, מהסיבה הפשוטה שהוא שומר על ביטחון המערכת. אחרי שאני אסיים את זה אני ארחיב עליו מעט. יש לנו שסתום מבוקר לחץ, יש שסתום מגביל, שסתום השיה הוא נראה באופן הבא, ויש לנו את וסת הלחץ.
וסת לחץ דיפרנציאלי ווסת לחץ, לחץ יחסי. עכשיו, המקראים הללו נמצאים לפניכם, ואז זה מאפשר לכם לנתח את המערכת בידיעה, רק מהשם גם של הרכיב, מה הפונקציה שלו, למה הוא משמש אותנו במערכת. אז דיברנו לפני כן על שסתום פורק לחץ, אני רוצה להרחיב ברשותכם. שסתום פורק לחץ בסימון הסכמטי הוא נראה באופן הבא, רק שנייה, אני אקח את העת לייזר שלי, הוא נראה באופן הבא, יש לנו פה מעין קו זרימה, יש את הכיוון, יש כאן מיכל צדדי ויש כאן תקפיץ. השסתום הזה הוא פורק לחץ מונע עליית לחץ מעל המתוכנן, כלומר לכל מערכת, לפי היצרן, היא קבעה לחץ המקסימלי שמותר, על מנת שגם לא נפגע במערכת, וכך הוא מגן על המערכת ההידראולית מלחץ יתר. לפי הסימולציה, הביטו בבקשה בשקף, זה נראה כך. כאשר הלחץ היה 50, אני חוזרת אחורנית. השסתום לא שחרר את הלחץ למחל הצדדי, אך כאשר הוגדר שמלחץ 65 הוא פורק אותו למחל צדדי, את הנוזל, יש לנו הנקודות הללו הם מעין קפיץ, שימו לב מה קורה לו, הוא נכנס פנימה ומתחיל התהליך של הפריקה, פריקת הנוזל. בכך שמתחיל תהליך פריקת הנוזל, מופחת לנו מקו המערכת הלחץ שנמצא. נמשיך. שיטות בקרה ושסתומים לבקרת כיוון זרימת הזורם. אז יש לנו כאן בקרה ידנית. יש לנו 1, 2, 3 ו-4 כללי, מנוף, דחוף משוך שזה סוג של כפתור הפעלה ודוושה. יש לנו בקרה מכנית, מוט, קפיץ, גלגלון, חד כיווני. בקרה חשמלית, שימו לב, 1 עם קו אלכסון 1 זה סולנואיד ליפוף 1, 2 עם שני קווים סולנואיד עם שני ליפופים, ומנוע חשמלי נראה באופן הבא. בקרה ישירה, זאת אומרת שיש לנו ישר כניסה של לחץ לאותו רכיב. בקרה עקיפה על ידי לחץ, בקרה משולבת, סולנואיד המפעיל שסתום הידראולי, וסולנואיד או שסתום הידראולי כל אחד לחוד נראה באופן הבא. יש לנו מעברי פיקוד, מיכל הגירה שממנו יש לנו את הנוזל, ויש כאן שסתום שהדגימו פה איפה מיכל ההגירה נמצא. אני אתייחס לשסתומים כבר עכשיו. השסתומים שלנו, שסתומי הבקרה, נהוג לציין אותם שסתום בקרה, זה השם, שזה בעצם הפעולה, הוא מבקר את כיוון זרימת הנוזל, ונהוג לאחר מכן לציין את המבנה שלו, כלומר כמה פתחים וכמה מצבים. בואו נראה. אז יש לנו כאן את שסתום 2 על 2. הוא נראה באופן הבא, יש לנו מעין שני מלבנים, אני אנסה רק עם העת סימון לסמן, זה מלבן אחד, אם רואים אותו, אני קוראת לו מצב אחד, ועם אותו עת סימון אני אעשה את המלבן השני, שיוצא לי קצת עקום, אבל אתם סולחים לי בבית, אתם נראים לי אנשים טובים. אז אנחנו מדברים על כל מלבן שהוא מייצג מצב של השסתום. עוד אני רוצה להתייחס, עכשיו אני מנקה את מספר המצבים, שזה שני המלבנים, מספר המצבים, אני עושה נקה דיו. אני רוצה להתייחס למספר הפתחים, אחת, יש לי פה פתח אחד, ופה יש לי פתח אחד. שימו לב מה קורה במצב השני, גם הוא, זה סימטרי, פתח אחד ופתח אחד. כלומר, לא בכדי, אנחנו מדברים על שני פתחים ושני מצבים. בואו נראה אם הפנמנו את מה שרחלי עכשיו אמרה. ונראה, נקפוץ רגע לאמצע, מה יש לנו פה? תנסו לזהות מספר מצבים ואת מספר הפתחים. אז נכון, רחל, יש לנו שליף רשום בצד, מה את לא רואה? אז לא, זה לא העניין שאני יודעת לקרוא או לא לקרוא. מה שאני רוצה שבראש שלכם אתם תעשו את הדבר הבא, את החלוקה למספר מצבים, יש לי פה שני מצבים, אוקיי, זה הריבועים הללו, אני מתנצלת, זה עם עת אלקטרוני, ויש לנו פה את מספר המצבים, אני עוברת לעת, ואני רוצה לסמן את המצבים בסגול, אז אחד, כן, כל פתח, שתיים, שלוש, רק שנייה, ארבע, אוקיי, חמישה פתחים. ואותו דבר בצד השני, שוב פעם, 1, 2, 3, 4, 5. אני השתדלתי לדייק, יכול להיות שאם יישאר זמן אני אבצע את אותם פעולות על הלוח.
אבל הרעיון הוא שזה לא סתם הרכיב נקרא שסתום 5 על 2. יש משמעות. המשמעות זה המבנה של השסתום. יש לו 5 פתחים ושני מצבים. וכך זה ממשיך. אני רוצה לתת את הדעת פה על שסתומים שהם עם 3 מצבים. כמו שאתם רואים, תדמיינו מהן 3 ריבועים. כאשר המצב האמצעי פה, גם הוא נותנים עליו את הדעת. כאן אנחנו רואים מצב אמצעי סגור, מאחר ויש לנו פה כמו סמל של T. כל T זה בעצם כמו צומת T שנתקע הנוזל והוא לא ממשיך לזרום. ואז אנחנו יכולים להבין למה במקרה הזה שסימנתי בסגול רשום מצב אמצעי סגור. בואו נראה אחד מעליו, אני אחליף את הצבע. אחד מעליו כאן, נסתכל רק על המצב האמצעי. מצב האמצעי פה פתוח לחלוטין, יש מעבר של הנוזל מקדימה, מלפני השסתום ואחרי השסתום, ולכן הוא נקרא מצב אמצעי פתוח. עוד יש, שהוא לא מופיע כאן, אבל אולי בהמשך נראה, מצב אמצעי שהוא חצי פתוח, חצי סגור, שזה שומר את הנוזל למיכל הגירה בצד אחד של השסתום, והוא לא עובר לצרכן, שזה יכולה להיות בוכנה, זה יכול להיות מנוע הידראולי, וכן הלאה. זהו, נתקדם. מה אתם אומרים? אני עושה מחק של הדיו, מי שרוצה שיצלם מסך, והמשכנו. משאבות ומנועים בצילינדרים. בואו נראה איך הם נראים. דיברנו עליהם במשך הקודם, על נצילות, על הספקים, תכלס בסכמה, איך זה נראה. אז יש לנו משאבה הידראולית. המשאבה ההידראולית, רק שנייה, המשאבה ההידראולית בעלת כיוון זרימה אחד, יש פה חץ שחור כלפי חוץ. כשהוא פונה כלפי חוץ, זה אומר גם הכיוון של הזרימה. אנחנו יודעים שזה הכיוון של הזרימה מכאן לכאן. בעלת שני כיווני זרימה, אפשר להפעיל אותה פעם אחת שהזרימה תהיה למעלה, ופעם אחת למטה, שזה הכיוון השני. זה יכול להיות גם ימין השמאל, תלוי במיקום. ויש לנו פה סימון של ויסות ספיקה שמאפשר לנו לבסט את הספיקה. מנוע הידראולי. מנוע הידראולי מסמנים אותו בחץ כלפי פנים. פעם אחת יש לנו כאן חץ אחד זה כיוון זרימה אחד. שני חצים מסמל לנו שני כיווני זרימה. שוב פעם כשזה כלפי פנים. ויש לנו כאן עם ויסות. עוד אני קופצת כאן למשאבה מנוע, נראה באופן הבא, ובשני כיוונים עם ויסות של ספיקה. רק עניין של תהליך של זיהוי. צילינדרים. הצילינדרים שלנו. יש לנו צילינדר חד-כיווני, והוא החזרה על ידי כוח בלתי מוגדר. יש לנו החזרה על ידי קפיץ. יש לנו צילינדר דו-כיווני. אני פשוט עוברת אחד-אחד. אתם רואים כאן את המצב מוחזר, ופה המצב שהוא מוציא את הבוכנה. איך היא חוזרת? הקפיץ מחזיר. צילינדר דו-כיווני. יש לנו בעל מוטו עובר, ימינה ושמאלה. יש לנו צילינדר דיפרנציאלי. יש לנו גם צילינדר שהוא טלסקופי. מה זה אומר צילינדר שהוא טלסקופי? צילינדר טלסקופי נראה באופן הבא. זה מעין צילינדר שיוצאת בוכנה אחת, לאחר מכן עוד אחת ועוד אחת, ממש אחת בתוך השנייה. ואז זה אומר שהכוח שאותה בוכנה תניע הוא הסכום של F1 ועוד F2 ועוד F3. כאשר תופעל המשאבה בשלב הראשון תעלה הבוכנה הגדולה, לאחר מכן הבוכנה הבינונית ולבסוף הבוכנה הקטנה. אוקיי, אז עד כאן זיהינו את הרכיבים, בסדר? בואו נעשה הידוק, בואו נעשה קשרים, נייצר קשרים, מה קרה? אז הקשרים שלנו הולכים באופן הבא, וזה לכיוון של מערכת הידראולית, איך מההתחלה עד הסוף אני גורמת עכשיו באמצעות המערכת שהצילינדר יצא החוצה, או במקרה שלנו פה ייכנס בחזרה. אז יש לנו כאן משאבה, המשאבה מופעלת על ידי מנוע כלשהו, יש לנו, נכנס אליה הספק מכני או הידראולי, מי היה אצלי בשיעור קודם? דרך הספק מכני, והיא מוציאה לחץ את הספיקה למערכת. בואו נראה איך זה עובד. שימו לב לסימולציה. הנוזל יוצא, הוא מגיע בלחץ שהוא לחץ תקין לשסתום הקלה, הוא עוד לא נפתח. הוא נכנס לבוכנה, מכניס אותה עד הסוף. הנוזל שיוצא
יוצא למחל הגירה שנמצא כאן. אנחנו מדברים על המצב הזה שהוא מצב החזרה שהוא הפעיל בשסתום בקרה 4 על 3. ואתם יודעים מה? המשאבה לא הפסיקה לפעול. אז מה זה אומר? שאם הבוכנה הגיעה עד הסוף והמשאבה לא הפסיקה לפעול, אז טוב שיש לנו שסתום הקלה שהוא שומר לנו על ביטחון המערכת. והוא זיהה שהגענו ללחץ מסוים באמצעות הכיוון של אותו קפיץ מכני שהיצרן קבע, ומהלחץ הזה שממנו ועלה יש תהליך של פריקה, התבצעה פריקה. וכך ציירנו לעצמנו סכמה מסוימת של מערכת הידראולית. אוקיי, בסדר רחלי, הכל טוב ויפה, סימולציה צבעונית זורמת, תכלס, מה אני אמור לדעת? אז שאלה, או יותר נכון סכמה, שנראית ככה מתוך בחינת בגרות. אז לפני שאני קוראת את השאלה, ונתנו לנו פה, תראו, באיור לשאלה 8 מתוארת מערכת הידראולית. זאת אומרת, הם בונים על כך שמי שעכשיו קורא, התלמיד או התלמידה, יודעים לזהות את הסכמות, יודעים מה הם רואים לפניהם. אז בואו קודם כל נזהה את הסכמות. אנחנו מתחילים מההתחלה מ-1. 1 זה מנוע שהוא כנראה מנוע חשמלי, שהוא מייצר תנועה סיבובית למוט. המוט הזה מסתובב. באמצעות ההספק המכני, התנועה הסיבובית, המשאבה מתחילה לשאוב. מאיפה היא שואבת? מתוך מיכל ההגירה. והיא שואבת לתוך קו המערכת. קו המערכת תלוי, יש לנו פה שסתום בקרה, איזה מצב 1, אמצעי או 3 בחרנו להפעיל. נניח לצורך הדוגמה שאני עכשיו רוצה להפעיל את 4 מצב 1. שימו לב מה שאני עושה, אני לוקחת את ואני עושה את הדבר הבא. נניח שקו המערכת, רק שנייה, אני רציתי לייצר מעין קפקוב, אולי אני אצליח באמצעות העכבר יותר טוב. נניח שמקו המערכת נוזל לי הזורם לפה. אוקיי? ואז מה קורה? המחל הגירה עובר לכאן, תסתכלו, זה פשוט בהתאמה. אני תמיד אומרת בכיתה הראשון לראשון, השני לשני, למה? כי זה הראשון קו המערכת, אני מעבירה אותו לפתח הראשון של המצב הרלוונטי. זה השני של קו המערכת, שהוא המחל הגירה, אני מעבירה אותו לשני. ואז אותו דבר בצד השני, הראשון לראשון, זאת אומרת הנוזל ממשיך לזרום, וממלא את הצילינדר כאן, ואז מה הוא עושה? הוא דוחף את הבוכנה החוצה. אבל במערכות הידראוליות, כמו במערכות הידראוליות, המערכת תמיד מלאה בשמן או בנוזל כלשהו, ואז הנוזל שהיה פה, שימו לב מה קורה, הוא חוזר, אמרנו בהתאמה, לאן? הוא ממלא את המכל הגירה. אוקיי? וזה המצב הזה נקרא מצב מפעיל, הפעלנו את השסתום, ולמעשה ייצרנו תנועה של הבוכנה החוצה, אוקיי? והיא מייצרת גם כוח F. את הנושא של ההחזרה אני לא אחזור עליו כי ראינו את זה בסימולציה, אבל מה שאני רוצה להגיד זה כאשר הנוזל נתקע ומתחיל הצרכן נתקע, והמשאבה, ראיתם, ממשיכה לשאוב, מתחיל להיווצר לחץ יתר. הלחץ הזה ברגע הוא לא טוב למערכת, ואז מה שקורה, כפי ששוחחנו בסימולציה של שסתום הפריקה וגם עכשיו, השסתום יפרוק מקו המערכת את הנוזל לאן? למחל צדדי, ואז המשאבה תיתן, הספיקה תתחלק גם לקו של הסניקה של המערכת וגם למחל צדדי, ובכך תפחת לנו הלחץ על המערכת. משהבנו את זה, בואו נענה על הסעיפים הבאים. א', רשום את שמו המלא של כל אחד מהרכיבים, 1, 2 ו-3. אז אחד הוא מנוע חשמלי, אני רואה שאני לא בלייזר. אז אחד הוא מנוע חשמלי, אנחנו נבצע, אני אבצע זאת בעל פה, אתם יכולים לרשום. 2 הוא שסתום פורק לחץ, אתם כבר מזהים אותו. 3 זה צילינדר, יש לנו כאן בוכנה, שהיא דו-כיוונית, היא נכנסת ויוצאת. סיימנו סעיף, יש לנו ניקוד בבגרות, איזה כיף לנו. יאללה, סעיף הבא. שמו המלא של רכיב 4, שסתום 4 על 3, בעל מרכז חצי פתוח. זוכרים אמרתי נראה חצי פתוח וחצי סגור? ככה הוא נראה. אני מבטיחה ואני מקיימת. הוא פחות משתדלת. הוא מופעל חשמלית, יש לנו פה סולנואיד ליפוף אחד, וממורכז קפיץ. רשום מה מבטא כל אחד מהפרטים הבאים. אז מה זה שסתום 4 על 3?
ממה שראינו וזיהינו, זה המבנה. אנחנו מדברים על ארבעה פתחים, שלושה מצבים, מבנה השסתום. מה זה מצב חצי פתוח? זה המצב המרכזי שלו, אוקיי? גם כן, חלק מהמבנה. איך הוא מופעל? הוא מופעל חשמלית ומורכז קפיץ, זה שיטת הפיקוד, איך מפעילים ואיך מחזירים אותו. סיימנו עוד סעיף, תקשיבו, אפילו לא שמנו לב, תראו איך זה אף. יאללה גימל. במצב המתואר ביור מספקים מתח הפעלה לשני הסלילים של שסתום 4. כבר האם הבוכנה תיכנס, תצא או תישאר במקומה? נמק או נמקי? תשובתכם. אז תסתכלו. כאשר אומרים לנו שמפעילים אותו גם מהצד הזה וגם מהצד הזה, למעשה מה אומרים לנו? גם שהנוזל יתמלא וידחוף את הבוכנה החוצה, אבל גם שהוא יתמלא מהכיוון השני וידחוף אותה פנימה. אם אני רוצה עכשיו לדחוף גם ימינה, גם שמאלה, ואני אעשה את זה בלחץ של נוזל שווה, מה יקרה לבוכנה? אז התשובה היא, מה אתם רואים? היא תיכנס, תצא או תישאר במקום? אז יש פה שני דברים שאני אתייחס אליהם בשיעור של פנאומטיקה. אני משאירה לכם במחשבה, אני רוצה לתת רמז שעליו צריך לחשוב. גם מצד אחד אנחנו צריכים לדעת האם הלחץ הוא שווה. בהנחה שהלחץ שווה, מי משחק לנו פה תפקיד? השטח. יש לנו פה גם את העניין של השטח בצד הבוכנה, אוקיי? שהוא שטח עגול, אני כרגע אסרטט פה, שזה A, פאי, D בריבוע חלקי 4, זה D של הבוכנה. לעומת הצד השני, מה קורה בצד השני? פה, הנוזל נוגע אך ורק בחלק הזה. אני מקווה מאוד שרואים את זה. אמות בוכנה מפריע. זה מעין טבעת. יש את הבוכנה ופה יש את אמות בוכנה. אז הנוזל נוגע רק בחלק הזה. כלומר, ה-A שלי פה הוא פאי חלקי 4, ה-D של הבוכנה בריבוע פחות ה-D של אמות בוכנה בריבוע. ואז אני שואלת אתכם, מה תפתרו בג'? אני אשאיר את זה לבית, מאחר וזמננו לחלק זה הסתיים. אני חושבת שאת הכלים לפתרון השאלה הצופים פה קיבלו, מבחינת הזיהוי של הרכיבים, מבחינת קריאה של סכמה, מבחינת התייחסות למערכת הידראולית, ואתם יודעים מה? שיעור כמו בשיעור, יאללה, גם קצת שיעורי בית. טוב, אז להתראות, ניפגש בחלק הבא. תודה רבה.